יאללה. אלכס גורביץ', מועדון קרוספיט גואט, אימון, מוקדמות RFA, 2A ו-2B. יאללה. תראה כדור. 9 קילו. 9 קילו, רגע, רק נראה את הרג. בסדר, זה יהיה על 0 קלוריות. איתמר, בוא תעזור רגע עם המטר. אתה תגיע? תצמיד לרצפה. תיישר. תביא לי את המצלמה. לא, זה... לא, תקשיב, תפוס את היד השנייה שלך. כאן בצד. כן, אני תפסתי פה. רגע, מצלמה. 3, 0, 5. יופי, יאללה. תודה. רגע, בוא נמדוד 1.5 מטר. תביא לי את המצלמה. שים ליד הקיר. כאן לסימן האדום, מספיק. יש. לא, זה מכאן. זה מכאן. מהקיר. לא, לא מהקיר, מאיפה עומד. מכאן עד למכונה. יאללה, שים. מכאן. יש 1.5 מטר. רגע. 1.90 מטר. 1.90 מטר. יאללה. קדימה. הדבר האחרון. מות. 20 קילו. בסדר, גם בסוף וגם זה בסוף. גם בסוף וגם עכשיו. מה הקוד של האוטו שלך? רגע. כן, חמוד. אתה לבוא איתי? אני צריך לצלם. צריך לצלם, צריך לעודד אותי. נכון? צריך לראות איך אני לא עושה מסעה. טוב, בואי חשוב. אני, מה? לא, אני לא עולה למסעה עכשיו. אני תפס לי את הכתף. שעון. שעון. תפעיל. רגע, שנייה אחת, בוא נראה. שנייה, אלכס. קנית חדשה? כן, וכבר הצלחתי לדפוק אותה. רגע, לא, אני אפעיל כי יש לי פה 15 שנים. פשוט רוצה שיראו את המוט בצילום. יש לי... אלכס, אל תברח לי מהמפריעים. יאללה, אתה תעמוד עם הגב, זה מכוון לפי הזמן? זה מכוון 9-6. 9. למה 9-6 לא 15 רץ? לא משנה, זה מה שקובע לזה. יאללה, שיהיה בהצלחה 15 שניות. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, מסונכרן. 7, 6, 5, 4, 3. לא. 5. 10. אני עשיתי אתמול, אני למדתי. תעשה לך לשפוט שם?
אבל זה מוות. יפה, אלכס, יפה. ברביעיות, עכשיו נספור ברביעיות. יופי, 2 דקות ו-12. תשאלי, איתמר איתי, אני אחזיר אותו אחרת. אנחנו עושים הבית. הוא אמר לו, כזה אני יש לי איפה שלי כמובן. 43, 44. 47, 48. יאללה, אלכס, כנס. 49. 53, 54. יאללה. 4 דקות, יאללה. כנס זריז. יש לו זמן, יש זמן. יופי, אלכס.
כן, לעבוד אלכס. יאללה, צריך להגביר קצת הקצב. יאללה אלכס! יאללה, דקה אחרונה! יאללה, דקה אחרונה, אלכס, קדימה. כמה זמן? חצי דקה. יאללה, חצי דקה. יאללה אלכס, מהר יותר! תן! כל קלוריה זה עוד מקום. 10 שניות. 5, 4, 3, 2, 1, זמן. בוא נתקרב שיראו את זה רגע. בטוח. כי הוא ככה עשו עם כולם. אנחנו מתדלקים אותו. אתה צריך מים? שעשו אותו, תן לו, הוא יותר לא מזה. תן. כמה קלוריות סיים? 66. 65 קילו עולמות? דבר. מתי לתת לך סימן? ב-11? עשר 50. מה אתה עשית? אבל כמה עשית? 11 דקות. זהו, לא ללכת. לא ללכת יותר. אלכס עם הפנים אליי. כן, בבקשה. בסדר? בכל מקרה לא לעבור בהליכה את הקו של הפלטות האפור. כל מה שיש לך, המשיכה הולכת להיות קשה. יופי, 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 יופי. להוריד? 60? 70. הלו, עשית ספרון סקוט אחד. זה בכוונה. יש לך את זה.
יש לך לעזוב, ועוד חזרה. סבבה. וזהו. מתי אתה נכנס? 12 וחצי? או 12, או 13? 13. 13, בסדר, אנחנו 12:20. חצי דקה. אני יכולה להכניס את זה על 15 דקות. טוב, אני לא מנסה להיכנס לו. 10 שניות. כמה הוא הרים שם? 5, 4, 3, 2, 1. יאללה, עולה. יאללה. יופי. יופי, עולה. מצוין. קל. יופי. כמה? 75, 80? זה 25, 50, 70, כן. 2 וחצי ל-1 וחצי. 1.25. אני רוצה לנסות שלישיות. לא יודע, הבדיקה ש... אבל תביאו, אוקיי. יכול להיות שכן, זה יעבוד, אני פשוט לא חושב שיש טעם מחפשים בגלל... זה המון. 14 דקות, יאללה אלכס. 14, 10. אבא, כמה זה? 78. 78. זה לא כזה הרבה חזרות? יאללה, אלכס, יש לך עוד כניסה אחרי זה, לא? לא. מתי? 14, 40? סך הכל 3 סבבה. צריך לסיים לפני? לא יודע. כמה 10 שניות. יורי. 5, 4, 3, 2, 1. תירגע, זה בסדר. תנשום, ו... 3, 2, חזק עם 1. הרגליים, עם הרגליים. בסדר, היה טוב. יפה מאוד היה אלכס. טוב ונגמר. מה זה המשקל שלה? רגע. רגע, בוא נפרק את המשקל שלה. מה שעלה זה 70 קילו. רגע, חכה רגע, איתמר. תן לי לצלם את 5. זה עלה. 5. זה מה שעלה מאוד. רגע. רק תשים לב שאתה צריך נוט שכתוב על המסך. זה כבר העייפות הכוללת. כן. יש לי את זה. די. יש לי את זה, בליה. אלכס, איזשהו מסר לעם ולמולדת. היה כיף, וכיף שהיה. כל הכבוד.